יש לך כתום תקלים? רק אם תביא לי צהוב, זהו. קיצר, אחי, בקטנה, זה ממש סבבה, ואני אצטרף אליכם לפעם אחרת. מה, לאן תצטרף? סתם, כולם יוצאים היום לבאולינג בערב. הבאולינג, איך אתה לא מצטרף? אתה כאילו מלך הבאולינג. כן, אבל אין מצב. מה? אני וטלי סיכמנו שזה המקום שלה. טוב, אני לא הולך. סליחה. אני חשבתי ששמעתי שאמרת שאתה מורחק מהבאולינג, אבל יש מצב שאני מתחרשת. יש מצב, אני חושבת גם. לא מורחק. אתן יודעת איך זה כזה, הסכמים של אקסים, כאילו, זה כזה, היא המקום שלה, היא כזה, היא מתה עליו, וזה, אז... סיכמנו שאני, כאילו, לא, פשוט לא הולך, כאילו, מה יש לי לעשות? אני מכבד. סיכמנו או שהיא סיכמה? היא סיכמה, ואני הסכמתי, כאילו, שוב, מה יש לי לעשות? בוא נראה. מה אם לעמוד על שלך, למשל? נכון. נורוז, יאללה, זה היה כבר לפני חודשיים. תקדם, תקשר אליה, תגיד לה, היי, טלי, מה העניינים? אני רוצה לבוא לבאולינג, סגור את הסיפור. חד משמעית. כן, זה כאילו... זה לא הכי אני. אז תשתנה. אין מה לעשות, לפעמים בן אדם צריך ללכת נגד עצמו. מה, תמיד תהיה הגוד גאי? לא. הגיע הזמן שתעשה משהו בשביל עצמך. צחיק. אתן צודקות. יאללה, אני זורם איתכן. אוריל? כן. אתה הולך לסמס לה? עכשיו, כן. אחותי, אין עלינו. אין עלינו. כאילו... אולי בעצם לא. אני כאילו... אולי בפעם אחרת. וואי, וואי, וואי. נורוז, זה כאילו... אחי, אתה בקטע מעצבן. מה? מה עשיתי? מה שאתה עושה תמיד. מבקש עצות ובסוף לא מקשיב להן. אני? אני? כן, אתה. אתה לא זוכר שלפני שבוע באת עליי בוכה ומיואש ועצוב ושונא את הבגדים שלך וביקשת שאני אציל אותך מעצמך? אז באתי לקראת חבר ואמרתי לו, בוא, שים טישרט לבנה וכאילו עפת על זה. מישהו לבש חולצה לבנה, מאז לא. ולפני כמה ימים, שאמרת לי, וואי, שירה, אני חייב משהו שירגיע אותי. ואמרתי לך, נורוז, יש לי רעיון, תתרגל מדיטציה כל בוקר. עשית מדיטציה? מדיטציה? בבקשה. אתה אפילו לא זוכר מרוב שאתה מבקש עצות ולא מקשיב להם. ואתמול, כשישבנו כולם, והוא התקשר מהסופר ושאל מה אנחנו רוצים, וכולם ביחד אמרו שוקולד, מה הבאת? חמת בוטנים עם בגלה. בבקשה. מה, זה טעים בטירוף. נשאר, אתן רוצות? לא. למה אתה מתייעץ בכלל? אני לא מבינה את זה. פשוט על. די, חדל, מספיק, הבנו. טוב, בסדר. הנה, הפסקתי, אני לא אתייעץ. סבבה? סבבה. אה, המבורגר או פיצה? יאללה, יאללה.